ויתם לי סגולה מכל העמים. בפרשתנו מתואר מעמד הר סיני, שבו נוצרת המהות של עם ישראל. לפני שמשה רבנו מקבל את עשרת הדיברות, הקדוש ברוך הוא מדגיש את יהודו של עמנו כעם סגולה, עם עוצמתי וחי, עם כל מה שכלול בכך, בלי לוותר על סגולות ותכונות מוסריות כחסד, חמלה ואנושיות. תורת החסידות קושרת את המילה סגולה לצורת הניקוד סגול, המורכבת משלוש נקודות, שלכל צד שלא הופכים אותן, הן נשארות זהות. כך גם עם ישראל, לא משנה לאן תהפוך אותו, הוא שומר על עצמיותו וזהותו. אולי בצהל יש רק חטיבה אחת סגולה, אבל הנקודה הזאת משותפת לכולנו. בראש הדגל שאנחנו מניפים, ניצבות שלובות המקצועיות והמוסריות. חזון זה תואם את דברי דוד בן גוריון. לפיהם, גורלה של ישראל כמדינתו של עם סגולה, תלוי בשני דברים, בכוחה ובצדקתה.